בגיל 42, קצת אחרי סוכות, תקף את מאיר פחד המוות. וזאת אחרי שהכיר בכך שהמוות הוא חלק ממשי מחייו, שכבר עברו את סיעם, והם מתנהלים עכשיו במדרון, ושהוא מתקרב אליו במהירות ובנתיב ישר, אשר מן הנמנע לסטות ממנו. כך נפתח הספר אותו כתב אבא שלי בחודשים האחרונים לחייו, אך לא הספיק לסיימו. למחרת מותו, בקיץ 1981, הופיע בעיתון הידיעה הבאה. הסופר יעקב שבתאי נפטר באופן פתאומי מהתקף לב בביתו בתל אביב. השאיר אישה ושתי בנות סטודנטיות. אני הייתי אז תינוקת בת 8 חודשים, אך דבר קיומי לא צוין בידיעה. ייתכן שמי שכתב אותה לא ידע אודות הולדתי. ייתכן ששמע שמועות, אך לא היה בטוח בנכונותן. וייתכן גם שידע הכל, אך החליט למרות זאת לא לכתוב שהסופר המנוח השאיר אחריו בת נוספת, שנולדה לו מאהובתו, אימה ניהל רומן בן עשור, בעודו נשוי.